Hi, Claire here again from Jodie Run Publishing. We're here today in Muddy Inn. It's cold, it's wet, but nevertheless, I'm excited to tell you we've got a great new lesson for you. It's something we've never done before. We've got an authentic recording from the radio of the weather forecast, so this is a great opportunity for you to practice your comprehension skills and improve your weather-related vocabulary. First, we're going to run it with a long pause between each sentence, and then at the end, we'll run it again at the original pace. מזג האוויר, אתר החרמון נסגר למבקרים עקב שלג כבד. כביש הגישה לאתר חסום לתנועה. והתחזית קר מהרגיל בעונה וגשום לפרקים בצפון הארץ ומרכזה. ייתכנו סופות רעמים. בדרום ייתכן אובך. מחר קר במיוחד וגשום לפרקים בצפון הארץ ובמרכזה. בחרמון יוסיף לרדת שלג וייתכן שלג גם בפסגות הרי הגליל והגולן. ביום שישי ובשבת עדיין קר מהרגיל בעונה וגשום לסירוגין מצפון הארץ ועד צפון הנגב. בחרמון ירד שלג. מידות החום המרביות היום, בירושלים 9 מעלות, בתל אביב ובבאר שבע 16, בחיפה 12 ובאילת 20 מעלות. Right, now before we run it one last time, we'd like to thank you for watching. Please do leave us a comment below, we'd really appreciate it. And if you know someone who can benefit from this, please do share it with them. Here it is again at the original pace. Thanks and good luck. מזג האוויר, אתר החרמון, נסגר למבקרים עקב שלג כבד. כביש הגישה לאתר חסום לתנועה. והתחזית קר מהרגיל בעונה וגשום לפרקים בצפון הארץ ומרכזה. ייתכנו סופות רעמים. בדרום ייתכן אובך. מחר קר במיוחד וגשום לפרקים בצפון הארץ ומרכזה. בחרמון יוסיף לרדת שלג וייתכן שלג גם בפסגות הרי הגליל והגולן. ביום שישי ובשבת עדיין קר מהרגיל בעונה וגשום לסירוגין מצפון הארץ ועד צפון הנגב. בחרמון ירד שלג. מידות החום המרביות היום, בירושלים 9 מעלות, בתל אביב ובבאר שבע 16, בחיפה 12 ובאילת 20 מעלות.